שלום, לי קוראים אבי איוון, אני מעצב פנים. אתם יכולים למצוא אותי באבי איוון הום סטיילינג. אני רוצה לדבר בכמה שניות על התמיסה הזאת לטיפול בשומנים ורעלים של אושרי דילן. אני מכיר אותו כבר תקופה, והוא עזר לי לקום על הרגליים עם התמיסה הזאת ועם עוד כמה מרכיבים ביכולות שלו. בתוך הכל אני איבדתי משקל בצורה נכונה. הפנים שלי הבריאו מפצעים שהיו לי. גם כל הגוף שלי הבריא מפצעים שהיו, והגוף שלי אפילו התחטב, למרות שאני לא עושה ספורט מאוד מאוד סדיר, אני עושה הרבה הליכה. התמיסה הזאת, לקחתי אותה במשך תקופה, וזה עזר לי מאוד להשתפר במקביל לליווי שלו. אני מגדיר את אושרי כאדם שמביא אותך לחיים הטובים. אושרי דילן אפלבוים. שיהיה לכם יום טוב ושבוע טוב.